שר החינוך יואב קיש, חברי הכנסת יוזמי האירוע, מסיעות הבית השונות צריך להגיד, חברי הכנסת פסל, קרויזר, וולדיגר, סובה, לזימי וטורפז, חברת הכנסת קטי שטרית שנמצאת פה איתנו, מנכ"לית המועצה להשכלה גבוהה דוקטור ורדה בן שאול, יושב ראש התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות הארצית אלחנן פלהיימר, יושבי ראש אגודות הסטודנטים, קרובי החטופים שנמצאים פה איתנו, סטודנטיות וסטודנטים יקרים, מכובדיי כולם. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על יום הסטודנט או חושבים על יום הסטודנט, יש לנו קונוטציה של הופעות, אומנים, זמרים, להקות, שמחה וחגיגות, אבל לא כך השנה. השנה אנחנו במלחמה. טבח השבעה באוקטובר ומלחמת חרבות ברזל שפרצה בעקבותיו נגעו כמעט בכל אחת ואחד מאיתנו, גם בכם, הסטודנטיות והסטודנטים. איבדתם חברים לספסל הלימודים ובני משפחה, במסיבה, ביישובי העוטף או בשדה הקרב. חלקם נלקחו לשבי בעזה וחלקם עוד לא שבו משם. מדינת ישראל לא ויתרה ולא תוותר על אף הזדמנות להחזיר את כולם, והיא פועלת בכל הזירות כדי לייצר את התנאים שיביאו להשבתם אל משפחותיהם, ממש כשם שהשיבה את הסטודנטית באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, נועה ארגמני ואחרים. רבים מכם, סטודנטים וסטודנטיות יקרים, הפסקתם את שגרת חייכם מאז פרוץ המלחמה והתגייסתם לסייע במאמץ להגנת המולדת, בין אם זה במילואים, בהתנדבות במסגרות השונות ובפעילות מאורגנת לטובת המאמץ הלאומי. לסטודנטים המשרתים במילואים צרכים ייחודיים, והכנסת והמדינה מכירים בכך. המחויבות של המדינה ושל המוסדות האקדמיים היא לאפשר לכם, ובייחוד לחבריכם, לספסל הלימודים שבעודנו נמצאים כאן ממש נלחמים על ביטחון המולדת, להשלים את לימודיהם בצורה המיטבית. ואם יש צורך לשם כך בשינוי החוקים, הרי שלשם כך התכנסנו. בשיתוף עם התאחדות הסטודנטים, מוסדות ההשכלה הגבוהה ביצעו התאמות ייחודיות לתקופת המלחמה, וזהו מהלך חשוב ומבורך. כל יוזמה נוספת שתעלה כאן תזכה להתייחסות ולאוזן קשבת בבית הזה. הדור הזה התגלה כדור שלא נופל בגבורתו מדור המכבים ומלוחמי דור תש"ח וגיבורי ישראל בכל הזמנים. אני רוצה להודות מאוד לחברי הכנסת היוזמים שאיגדו כאן סיעות שונות מהקואליציה ומהאופוזיציה לנושא שיש עליו הסכמה רחבה, ונתנו לנו את ההזדמנות להודות לכם. אנחנו מצפים לראות אתכם משלימים את לימודיכם האקדמיים ומשתלבים בכל עמדות המפתח בחברה הישראלית, מצעידים את המדינה והעם קדימה בביטחון, בגאווה ובהצלחה. תודה רבה לכם. תודה רבה יושב ראש הכנסת.